היום זה קרה, מטבע איתריום קיבל אישור על תעודת סל בעולם הקריפטו, אז איך אתם יכולים לעשות מזה כסף ומה הפוטנציאל בזה? בואו תראו. נתחיל מזה שאיתריום בזמן האחרון עלה בכמעט 27%, וכמו שאתם רואים, היום אושרה תעודת סל על איתריום. מה זה תעודת סל? בעצם מי שרוצה היום לקנות קריפטו חייב לפתוח חשבון בבורסת בייננס, שזה בורסה שמיועדת לקריפטו. כלומר, כל מי שבשוק ההון לא יכול לקנות קריפטו, הוא חייב לפתוח בורסה של קריפטו. ברגע שיש תעודת סל, גם מי שבשוק ההון יכול לקנות בבורסה של שוק ההון מטבעות איתריום. והולך להיכנס במספר ימים לתעודת סל הזאת $5 מיליארד, וזה רק ההתחלה. והפוטנציאל הכי מטורף שבעצם עכשיו, חברות פנסיה, חברות השקעות, מלא קרנות יכולים לשים את ההשקעות שלהם בתעודת סל של איתריום. עד היום הם לא יכולו לשים את הכסף שלהם בקריפטו, כי אפשר לשים רק דרך שוק ההון, וזה חושף הרבה חברות ענק להכניס מיליארדי דולרים לתוך שוק הקריפטו, ולכן מי שלא משקיע היום בקריפטו, בשנים הקרובות מאוד יתחרט על זה, כי המטבעות שהיום אתם יכולים לקנות $2,000-3,000 יהיו שווים עשרות ומאות אלפי דולרים. הגיע הזמן שלכם להיכנס לעולם הקריפטו. אז איך בונים תיק השקעות? איך סוחרים מסחר יומי? תעברו אליי לפרופיל.